טוב, בואי סי, בואי נארגן, אנחנו היינו באווירה של הסעודה היום של הרב דורון, בואי נעשה איזה, להתכונן ליום כיפור. יום כיפור עוד יומיים, בעזרת השם, צריכים להתכונן, ולא רק להתכונן ליום כיפור, גם עשרת ימי תשובה עצמם, ימים שצריכים התבוננות ומחשבה. נאמר כמה רעיונות קצרים, והמטרה שלהם היא אחת, שנזכה לעשות תשובה ונזכה לסלוח בדין. אז איזה רעיון ששמעתי דווקא מהרב סוויסה, בעניין התשובה. אז על איך עושים תשובה, דיברנו כבר, מה המטרה של התשובה, להגיד לקדוש ברוך הוא שלום, מתקרבים אליו, אבל לפעמים כשאנחנו עוברים על כל האשמנו, בגדנו, על כל הדברים שאנחנו צריכים לעשות תשובה ולתקן, לפעמים אנחנו כבר נהיה יותר כבד, יותר מדי כבד, לא אמרו לך יותר מדי כבד, צריך את זה לתקן, צריך את זה לתקן, צריך את זה לתקן, ואז אתה כבר נכנס לאיזה מצב, כאשר עבדתי, עבדתי. ככה זה, כשאדם נכנס לדיכאון, מה הוא עושה? נכנס מתחת, השמיכה נגמר הסיפור, זהו. נכנס לו יותר מדי חומר, יותר מדי לחץ, יותר מדי דברים. לא חייב, לא חייב. אז אמר הרב סוויסה, תקשיבו, יש המצווה האחרונה בתורה, כמעט האחרונה שנמצא אחריה בפרשת כי תורה, מצוות וידוי מעשרות. מה זה וידוי מעשרות? האדם גמר לעשות מעשרות, עשה את כל המעשרות, מגיע לבית המקדש, אומר, ביארתי הקודש מן הבית, וגם עתיתי לאבי, לא אכלתי בעוני ממנה, ולא אכלתי בנו בטמא. בקיצור, אתה אומר, הקודש ברוך הוא נתתי מעשרות, עשיתי איתם בדיוק מה שצריך. השקיף המון קודשך מן השמיים, אומר רש"י, עשיתי מה שציווית עליי, עשה אתה מה שמוטל עליך. אתה בעצם אומר לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, אני עשיתי ועשיתי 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 ולא נגמר. ולזה איך קוראים? וידוי מעשרות. אני עדיין ידעתי שוידוי זה אשמנו, בגדנו, גזלנו, אני לא בסדר, אני כן לא בסדר, לא בסדר. ופה מגיע איזושהי סיטואציה, ואתה אומר לעצמך, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר, ולזה קוראים וידוי? איך זה יכול להיות? אמרנו הרב סוויסה, לפי שבן אדם הצליח לעשות וידוי, לפי שבן אדם הצליח לתקן באמת את הדברים שהוא לא בסדר בהם, הוא חייב קודם כל לעשות וידוי טוב. חייב קודם כל למנות את עצמו את ההצלחות שלו, בכמה הוא מוצלח, איזה דברים טובים הוא עושה, הוא מתפלל 3 פעמים ביום, מניח תפילין, מגיע לשיעורים קבועים, עושה, יש לו מידות טובות, הוא תורם מעשרות, הוא תורם צדקה, הוא עושה ככה, הוא עושה ככה, הוא עושה ככה. קודם כל תעשה לעצמך את הרשימה הטובה. אחר כך תגיד, אני עשיתי איזה רשימה טובה, וואו, אני בן אדם טוב, ברוך השם, השם זיכה אותי, תודה רבה שמדבר שזיכית אותי להיות כזה אדם טוב. ואחר כך אתה לוקח לעצמך הדברים, ואושב, את זה אני צריך לתקן, זה אני צריך לתקן, זה אני צריך לתקן, אז כמובן, כמו שדיברנו מספיק פעמים, אי אפשר לתקן את הכל בבת אחת, ופעם אחת זה לא עובד. לוקחים משהו אחד, ומנסים עליו לעבוד במשך השנה, וגם אותו מקבלים קבלה אחת קטנה, ולאט לאט מתקדמים, וזה נחשב תשובה. אבל הנה לנו פטנט טוב, להצליח במלאכת התשובה ולא להיכנס לאיזה דכדוך באמצע אשמנו בגדנו ולעשות את זה כאילו זה. עוברים על כל הבידוי, נכון? עוברים על כל הבידוי. זה קשה לראות בכמה דברים אנחנו לא מושלמים, נכון? אז קודם כל אנחנו צריכים לדעת, אנחנו מבקשים לקדוש ברוך הוא סליחה, אנחנו רוצים להתנקות, רוצים להשתפר, לא נצליח להשתפר בהכל, אנחנו מבטיחים לעשות שיפור משמעותי במשהו אחד. איך אנחנו יכולים לגשת לעצמנו בצורה הזאת אם אנחנו נראה לעצמנו שאנחנו בסדר? לפחות בהרבה דברים, כדי שנוכל להתמודד על הרימה. עד כאן נקודה ראשונה. נקודה נוספת. עכשיו נדבר על שתי יצות שיהיה אפשר להצליח לזכות בהן בדין בעזרת השם. אז אתמול שוחחתי עם חבר שלי בטלפון, והוא אמר לי שהוא שמע איזושהי הרצאה מאוד יפה שמדברת שענווה זה סגולה לזכות בדין. והיום הוא שלח לי את זה, אז הדפסתי את זה ואמרתי נגיד לכם מה קורה פה. אז בואו תראו. ענווה, תקשיבו טוב, ענווה זה סגולה לזכות בדין. תכף נדבר מה זה אומר ענווה. אבל ענווה זה סגולה לזכות בדין. אז כתוב בתהילים, תקשיבו טוב, יש פסוק בתהילים, ידרך ענבים במשפט. מה זה ידרך ענבים במשפט? הקדוש ברוך הוא ידריך את האדם הענב במשפט. מדהים. מה יותר טוב מעורך דין, כמו הקדוש ברוך הוא במשפט של הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה כמו שתיקח את השופט שיהיה עורך דין שלך, בטוח תנצח. נכון? תיקח את השופט שלך להיות עורך דין שלך, אתה בטוח תנצח. נכון? אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה השופט שלך? תהיה ענב. ידרך ענבים במשפט. עוד פסוק, זבחי אלוקים רוח נשברה. מה זה זבחי אלוקים רוח נשברה? תשובה זה על ידי קורבן. זבחי אלוקים, מה הקורבן שבן אדם נותן? רוח נשברה. במקום קורבן, אתה נותן רוח שבורה. מה זה רוח שבורה? זה ההפך מרוח קבועה. רוח קבועה זה גאווה. רוח שבורה זה ההפך. אז לתת ענווה זה במקום קורבן. תקשיבו, יש פסוק, עקב ענווה יראת השם. תחשבו על המילים האלה, עקב ענווה יראת השם. מה זה אומר עקב ענווה יראת השם? העקב של הענווה זה יראת השם. נגיד יש לנו מידות, יש לנו מידה של יראת שמיים, יש לנו מידה של ענווה.
תמלא את כל המידה של יראת שמיים, תגמור את היראת שמיים, לאיפה הגעת? לקרסוליים של הענבה. העקב של הענבה, זאת אומרת, התחתית של הענבה זה יראת שמיים. זאת אומרת, יראת ענבה זה דרגה הרבה יותר גבוהה מיראת שמיים. אתם מחזיר מה אני הולך פה? עקב ענבה יראת שמיים. כן? אתם מבינים מה אני אומר? זאת אומרת, ענבה והיראה, ענבה עיקר והיראה תפלה. טוב. בליקוטי מוהר"ן כתוב שסוד התשובה זה ענבה. תכף ננסה להסביר גם למה. אבל קודם כל אנחנו רואים פה בכמה וכמה מקורות כבר שענבה, הקדוש ברוך הוא מוליך אותך במשפט. זה כמו קורבן. זה יותר חשוב מיראת שמיים. יש פה משהו שאתה הרב דורון טועה. ענבה בגימטריה 131. השטן שהשם שלו זה סמך מם. א' למד. זה גימטריה 131. פרק 131 בתהילים זה לא גבו עיניי ולא רמה ליבי. אהבתם? בסדר, זה שיחה הרב דורון. הדבר האחרון, בברכת השיבה, השיבינו אבינו לתורתך. מה המשנה ברורה מסביר? מה הכוונה? אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, השיבינו אבינו לתורתך. אומר המשנה ברורה, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שיכניע וישפיל את הגאווה שלך. זאת אומרת, איך אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, השיבינו אבינו לתורתך? איך אנחנו עושים תשובה? אנחנו מבקשים לקדוש ברוך הוא, איך נעשה תשובה? נשפיל את הגאווה שלנו. תכף נדבר על זה. הרד"ק, הדבר האחרון, חביב פה ברמזים היפים האלה, ידרך הנביא במשפט, אומר הרד"ק, זה מה שראינו בהתחלה, אותם הנכנעים ושבים מחטאם, ידריכם במשפט, אותם האלה שחוזרים תשובה, הקדוש ברוך הוא ידריך אותם במשפט, יפתח להם דרך התשובה, ויכין ליבם לדעת משפטי האל ודרכיו. שמעתם? אז הנה לנו עצה מדהימה לזכות בדין. נחזור עוד פעם ברמז בקצרה על כל הרמזים. ידריך הנביא במשפט, זה מה שראינו עכשיו. זמחי אלוקים רוח נשברה. אם אדם שובר את רוחו, שזה שובר את רוחו, שזה בעצם את הגאווה שלו, זה כמו קורבן. גימטריה 131, ענבה, שטן, השם שלו, סמך מ"א למד, זה 131. פרק 131 תהילים, לא רמו עיניי ולא גבה ליבי. ועקב ענבה יראת שמיים, יראת השם, רש"י מסביר שהכוונה שיראת שמיים זה העקב של ענבה, ענבה זה הרבה יותר חשוב מיראת שמיים. ובלוקותי מוהר"ן כתוב שסוף התשובה זה ענבה. מה זה בעצם ענבה? ענבה זה זכות פה לזכות בדין, חבל הזמן. מה זה ענבה? מה זה ענבה? ללכת כפוף, שירקו עליך אנשים, מה זה ענבה, רבותיי? אדם שהוא מוצלח, שהוא מוכשר, שמתכנת בכיר, מהנדס בכיר, מה, הוא יחשוב בליבו שהוא מטטר רחובות? בלי זה לא מטטר רחובות, אנשי איש טוב. מה, הוא יחשוב בליבו שהוא באמת, שהוא כאילו, זה מה, זה ענבה? לא, מה זה ענבה? אתה יודע שהרבה פעמים כתוב המפרשים, ויש הרבה מפרשים שעפים על עצמם, מה שנקרא. עפים על עצמם. חידוש כמוני לא היה מעולם, זה גאווה הדברים האלה? התשובה בגיגרת הרמב"ן. מה אומר גיגרת הרמב"ן? תדע שזה ממנו הכל. יפה מאוד. אבל רגע, שנייה נגיע לזה. כשאתה יודע את הערך שלך ואתה לא מתנשא מעל אחרים, זה לא גאווה, אין בזה בעיה. אתה יכול לדעת שאתה ברוך השם יהודי עיר השמיים, קובע את עם התורה ו... להחזיק עם עצמך בנקודה הזאת. וזה דווקא יכול להיות גם טוב. יגבל ליבו בדרכי השם, זה נותן לך עוד דרייב להמשיך ולהתמיד הלאה. אבל ברגע שזה גורם לך להרגיש יותר טוב ממישהו אחר, זה כבר דבר פסול. כשאתה לוקח את המעלות שלך, ואז אתה מתנסה מעל המישהו אחר, אני עשיר, אני חכם, אני יפה, אני מתמיד, ואתה לא, ברגע שאתה מגיע להשוואה הזאת שאתה יותר טוב מהשני, זה גאווה, וזה דבר שהקדוש ברוך הוא שונא. תאהבת השם כל גבליהם. למה? כי אם אתה מרגיש שאתה יותר טוב מהשני בגלל שאתה מוצלח, אז אתה תולה את המוצלחות בעצמך. כאילו, אתה עשית משהו, אני השקעתי, אני למדתי באוניברסיטה, אני למדתי רפואה, הפכתי להיות רופא. אתה תולה את המוצלחות בעצמך. זה גאווה, עוד לא ידענו מה מהדבר. זה גאווה. ברגע שאתה מבין ש... הענבה זה הפך לגאווה, אבל תכף נסביר יותר טוב בעזרת השם. ברגע שאתה מבין שהקדוש ברוך הוא זה שעשה לך את זה, אתה מוצלח ברוך השם, אתה רב, אתה פוסק, אתה מתכנת, אתה מהנדס, אתה סתם מי שאוהבים אותו, אתה גאווה בית כנסת, הספקת להוציא רישיון נהיגה, לא כולם מצליחים. אתה יודע שזה לא אתה. הקדוש ברוך הוא הביא לך את התכונות המיוחדות, הביא לך את הכסף המיוחד, הביא לך את הסביבה הנכונה כדי להרים אותך. אז תגיד תודה לקדוש ברוך הוא שהרים אותך. אתה יכול להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא ששמת אותי במקום מכובד, במקום מכבד, בסביבה נעימה וטובה. אבל בגלל זה אתה תרגיש יותר טוב מהאיש האחר, בגלל זה אתה תרגיש יותר טוב
אדם שהוא מטאטא רחובות או משהו כזה, חס וחלילה. הקדוש ברוך הוא בדיוק כמו שהוא שם אותו מטאטא רחובות, הוא שם אותך במקום הגבוה. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא, זה בדיוק הענווה. הענווה זה לא להעריך את עצמך. להעריך את עצמך זה דבר מצוין וחשוב. אבל לא להחשיב את עצמך יותר מהאדם אחר. כי ברגע שאתה מחשיב את עצמך יותר מהאדם אחר, אתה תולט כל ההצלחה שלך בך. ואתה בעצם לא מקופף את עצמך לבורא עולם. וזה לא סגולה להצליח במשפט. אבל אם אתה תתלה את הצלחה שלך בורא עולם, אתה מבין שבורא עולם עשה לך הכל. אז אתה בעצם מודה בקדוש ברוך הוא, אתה מבין שאתה תלוי. אתה מבין שהקדוש ברוך הוא זה שעושה לך את הטוב. מתנה מהשם. נכון, בדיוק, מתנות. נכון? דבר אחד אתה יכול לעשות עם המתנה הזאת. להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, זו מתנה, מתנה גדולה. לא קל להיות גבוה, לא קל, לא קל, לא קל להיות כולם הקדוש ברוך הוא מרים. להגיד תודה, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. חלילה וחס, להתנשא מעל האחר, זה יעלה ביוקר, תאוות השם, כל בלב. אז עד כאן, דבר אחד, עצה אחת לזכות בדין. עצה נוספת ששמעתי, זה שמעתי מידידי מוטי רוטנברג, ששלח לי את זה אתמול במייל, היום הקרדיט נתון לו. תודה רבה. הרעיון הזה של כל הענבה. עכשיו, רעיון נוסף ששמעתי מהרב גדליה אופנוג, הוא בא אלינו לבית כנסת בליל ראש השנה השני, ואמרת דרשה ארוכה, אני אגיד לכם את זה בכמה דקות בודדות. אתם זוכרים את הסיפור שקראנו בהפטרה בראש השנה של חנה ופנינה? מה היה הסיפור? פנינה, שניהם היו נשואות לאותו גבר, ולפנינה היו הרבה ילדים, וחנה לא היו ילדים. פנינה הכעיסה את חנה כל הזמן, אמרה, תראי איזה בגדים יפים יש לילדים שלי, איך הם מלבושים יפה. והציקה לה כל הזמן, והמטרה שלה הייתה מטרה טובה כדי שהיא תיפגע ואז היא תתפלל לקדוש ברוך הוא. טוב, היא הלכה לאלי. מה אלי אמר לה? לכי לשלום והשם ייתן את שאלתך. שאלתך. שאלתך, נכון? לכי לשלום והשם ייתן את שאלתך. נשאל את השאלה, הרב דורון, אני לא פגשתי אותך הרבה זמן. ברוך השם, אני פגשתי אותך כל שבוע, אבל בוא נגיד שלא פגשתי אותך הרבה זמן. אני פוגש אותך, יש לי רק 5 דקות לדבר איתך. אחרי הרבה זמן שפגשתי אותך, ואני אומר לך, הרב דורון, מה שלומך? איך העבודה? איך הלימודים? איך המשפחה, איך כולם? אני חייב ללכת, סליחה, נסיעה טובה. לך לשלום, בהצלחה רבה. נכון, זה הדרך. נפגשים, מדברים, אני מברך אותך, נסיעה טובה. פה זה בדיוק הפוך, היא הגיעה לאלי, מה אלי אומר לה? לכי לשלום, נסיעה טובה. והשם ייתן את שאתה, ואז מברך אותה, אמרו את הפוך. תקבל אותה, תברך אותה, ואחר כך תיפרד ממנו, נלך לשלום. למה הוא קודם כל נפרד ממנו, נלך לשלום, ואז אומר לה, השם ייתן את שאלתך. שאלה ברורה, נכון? כן, השאלה ברורה? שאלה נוספת. הוא אומר לה, כתוב אחר כך שהיא יצאה ממנו, ופניה לא היו לה עוד. אומר רש"י, מה זה ופניה לא היו לה עוד? לא היו לה פנים של זעם. היא לא כעסה, בשאלת השלום, היא לא הייתה כועסת. היא הייתה עצובה, היא הייתה בודדה, היא הייתה מדוקת. מה הקשר עכשיו זעם? מה הקשר כעס? אמר הרב, תקשיב טוב. אחד העצות לזכות בדין, כתוב בגמרא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים על כל פשעיו. איך אמר הרב אופנוג? זה עצה ידועה, אבל לא שימושית. כולם יודעים להגיד שכל המעביר על מידותיו, מעבירים על כל פשעיו. אבל אנחנו לא מספיק יודעים טוב להשתמש בזה. מה זה כל המעביר על מידותיו, מעבירים על כל פשעיו? אדם שמעביר על המידות שלו. מה זה אומר להעביר על המידות שלו? מישהו פגע בך סתם. אתה איש טוב? אפילו הבאת לו צדקה, עזרת לו. הוא פגע בך, ניעץ אותך, עשה לך סתם רב. מה אתה אמור לעשות? להתעלם, לא לסלוח לו, אתה לא אמור לסלוח לו. באופן טבעי אתה לא אמור לסלוח לו, למה שתסלח לו? הוא עושה לך רע סתם. למה שתסלח לו? אם אתה תסלח לו, הקדוש ברוך הוא יעביר את פשעך, אני אתרגם את זה קצת יותר, אני אסביר טיפה יותר. מה זה מידות טובות? יש לי בן אדם מידות טובות, מה זה מידות טובות? מה זה חולצה? החולצה שלך במידה שלך, מה זה אומר? היא לא צמודה מדי, לא רחבה שלך, יושבת עליך טוב. מה זה אדם שיש לו מידות טובות? מתנהג כמו שצריך. מפרגן לאנשים, תורם צדקה, עושה קצת, הוא בן אדם בסדר. מעביר על מידותיו, אז יש לו חולצה יותר גדולה מהמידות שלו, זה עובר המידות. לבן אדם שפגע בו, שהכעיס אותו סתם, על לא עוול בכפיו, הוא הלך ופרגן לו, ועזר לו, ומחה לו. בדיוק הפוך בכל בן אדם, כל הגיון האנושי אומר, אדם שירביץ לך סתם, פגע בך סתם, תשחרר אותו, תיסע לו. לא, הולך ומוחל לו, ועוזר לו, אפילו שכנגד. אדם שעושה כזה, מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא מעביר על כל פשעה. מה זה מעביר על כל פשעה? יש חטא, אבון ופשע. חטא זה בשוגג. אבון זה מזיד, פשע זה מרידה. מה זה מרידה? אתה יודע, אתה הקדוש ברוך הוא ואתה מתכוון למרוד בו. זה לא מות, זה מכילה. מה יודע, שוגג, אולי את מכילה. מזיד אולי, אבל אתה יודע, אתה הקדוש ברוך הוא ועושה לחברה למרוד, איך אפשר למחול על זה? אומר הקדוש ברוך הוא, אין זה מכילה בעיקרון. אבל אם תעביר על מידותיך, תמחל גם אתה על דבר שאין לו מכילה, גם אני אמחל על דבר שאין לו מכילה. עד כאן ברור? זה... כן, חץ זה שוגג, אבון זה מזיד, פשע זה מרידה.
אז זה הפטנט, כתוב בגמרא, כל המעביר על מידותיו, כל מי שמוכל לבן אדם שהוא לא אמור למחול, הקדוש ברוך הוא גם מוכל לדברים שהוא לא אמור למחול. זה עצה קשה ליישום, אבל תנסו למצוא את השכן שפגע בכם, ובלי שום סיבה, ולהתיידד איתו, להגיד לו שלום, או את הבוס שפיטר אותך סתם, לא יודע, כל אחד ימצא את הרעיון, זה קשה מאוד, לא אומר, זה קשה מאוד, אני חושב שזה אפשרי, לפחות חלקית. אז הוא אומר, בזה אתה רוצה שתי השאלות. אלי, כשהוא אמר לה, לכי לשלום, הוא לא נפרד ממנה. מה הוא אמר לה? את רוצה נס, נכון? את אין לך ילדים, חנה לא ילדים, לא אלה ריחם. באופן טבעי, לא יכול לקבל ילדים, לא אלה ילדים לכם. את רוצה נס? תעשי גם את מעבר לטבע. לכי לשלום, תעשי שלום. תעשי שלום עם פנינה. פנינה פגעה בך סתם? לכי לשלום, תעשי את השלום. ואם תעשי את השלום, והשם ייתן את שלתך. זה לא שהוא נפרד ממנה ואז ברך אתה לא, הוא אומר לה, את רוצה שהברכה תעבוד? תעשי שלום, תשלים עם פנינה. ולכן כשיצאו פניה לא היו לו עד, לא היו לו עוד פנים של זעם. מה זה לא היו לו עוד פנים של זעם? היא כבר לא כעסה על פנינה. היא השלימה איתה מיד, ובאמת, ככה הייתה התוצאה שהיא זכתה בזה. שתי יצות יש לנו לזכות בדין, בינתיים, שדיברנו עליהם. הענבה, שזה גם לא קל בכלל, כי הענבה זה גם בלב. זה גם בלב, זה לא רק שאתה מתנסה אומר עם מישהו יותר ממך, גם כשאתה מרגיש בלב שאתה יותר ממישהו אחר בגלל שאתה עובד באלביט והוא עובד בטכנאי גז, אז זה כבר בעיה. אתה מבין? אם זה היצר רע והיצר טוב או טוב לאדם, אני לא יודע. אבל כן, אם בלב, גם אם אתה בלב מרגיש כבר יותר מהבן אדם, זה כבר פוגם בהבנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל הגדולה ואת כל ההצלחה ואת כל ההשקעה ואת כל הטוב, השפע הכל כך גדול שהקדוש ברוך הוא הביא לנו. זה, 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 זה הפגם, וזה הדבר הכי חמור. ומי שכן מבין את זה, שהוא מבין שהוא במקום שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ועם אלה, לא קשה לו לפרגן לאחרים. למה קשה לפרגן לאחרים? למה קשה לך לפרגן לאחרים? טוב, הבן אדם מצליח. למה קשה לבן אדם לפרגן? למה? למה קשה לבן אדם מצליח? כי אתה מרגיש שאם תפרגן לו, אז הוא כאילו עקף אותך עכשיו. עקף אותך. זה הסתכלות שאנחנו מסתכלים על עצמנו, שכל אחד, זה הוא עושה לעצמו, ואתה עושה להצלחה, ואני הצלחתי, אתה הצלחת, בוא נה, חביב, הקדוש ברוך הוא מעל פה את הכל, הקדוש ברוך הוא עושה, הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה, לך נתן מתנה, זה מתנה יותר גדולה, זה מתנה יותר גדולה, הכל מת השם, אין פה תחרות, הקדוש ברוך הוא מחלק מתנות, יש כאלה מקומות יותר גדולות, מתנות מתנות, תפרגן לשני, זה העצה הראשונה. והעצה השנייה, שהיא עצה קלה להבנה וקשה ליישום, כל המעביר ולתה מעבירים על כל פשעה. מילה אחרונה אגבי יום כיפור, יום כיפור זה יום של מחילת תבנות. איך נמחלים תבנות ביום כיפור? איך זה עובד? מה זה הוקוס פוקוס? אז יום כיפור יש כל חמישה עינויים, וביום כיפור אנחנו מצליחים לרצות להתקרב לקדוש ברוך הוא בלי מחיצות, בלי כלום, כי אנחנו באמת מתנתקים מהכל בכל היום הבית כנסת, ובאמת רוצים לעשות שיעורה, באמת רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא. ובעצם הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, וואו, אתה רוצה? אתה באמת אולי לא כל השנה מסוגל להיות בדרגה הזאת, אבל בגלל שאתה רוצה כל כך להיות קרוב, אתה משנה דברים קטנים, ולאט לאט אתה תגיע, לאט לאט אתה תשתנה. אז החיבור הזה לקדוש ברוך הוא בלי מחיצות שקורה ביום כיפור, זה מה שגורם לכל ההבנות. וזה בעצם המטרה של יום כיפור. לא היו יומים טובים לישראל כיום הכיפורים, כי זה המטרה של הבריאה, זה להתקרב לקדוש ברוך הוא, להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא בלי מחיצות. וזה קורה ביום כיפור ברמה הכי גבוהה שיש. הקדוש ברוך הוא מוריד את כל המחיצות, הוא מוכן על ההבנות, מוכן להבנות למי שרוצה ועושה תשובה שהיא מוכן להבנות. בעזרת השם שנזכה, שביום הכיפורים מוכנים להבנות ונזכה להתקרב לקדוש ברוך הוא. אמן.